טוב, אני רציתי כלומר לדבר גם על הדברים הרעיוניים של ברכות השחר שאנחנו עסוקים בהם, לראות את המשמעויות האמוניות, הרוחניות, על מה אנחנו מודים, על מה אנחנו מברכים. אבל קצת בגלל שאנחנו רואים פה ככה כמה דברים עקרוניים בנושא של המשמעות ההלכתית של הברכות הללו, לכן אני פותח בזה, ואני כבר עדיין עסוק בזה, אני חושב כבר כמה, 3 שיעורים כבר אנחנו עסוקים בזה. אז פשוט כדי לראות את המבנה של כל הברכות השחר, ולכן זה המהלך של השיעורים שלי שאנחנו הולכים בהם, שהתחלנו במשמעות של ברכות השחר, ואחרי זה עברנו לנטילת ידיים אשר יצר באלוקי נשמה, ועכשיו נשתדל לראות קצת עוד קצת את המבנה הכללי, ואולי עוד כמה דברים פרטיים של כמה ברכות, מה שאמרתי, הברכות החריגות, שזה הברכות השליליות שלא עשני, וברכות של נותן לי כוח, נראה כמה דברים, אם נספיק, כמה שנספיק בשיעור הזה. אז בסיור, בסוף השיעור הקודם סיימתי את הדברים, את פירוש הגרא למבנה של נטילת ידיים אשר יצר, ודיברנו על אלוקי נשמה, מה המשמעות של אלוקי נשמה. כן, אז נדבר על המבנה אולי של השלוש השלישיות, היינו על נטילת ידיים אשר יצר אלוקי נשמה, המבנה של כל ברכות השחר, מי נותן לשכבי בינה עד לגומל חסדים טובים, ושלוש הברכות או שתיים של ברכות התורה, מה המבנה ואיפה ממקמים כל אחד ואחד. אז הנושא, כן, התחלנו בשיעור שעבר לדבר על אלוקי נשמה, כלומר מה המשמעות של אלוקי נשמה. דיברנו על זה מתוך ההקשר, אחרי שדיברנו על אשר יצר, אם זה קשור לעשיית הצרכים, או שזה גם ברכה, חלק מברכות השחר, ראינו בזה שתי שיטות בנושא הזה, ואז המשכנו לזה לאלוקי נשמה. אז הנושא של אלוקי נשמה הוא נוגע לא רק לשאלה של המבנה שלה, של המיקום שלה, של המשמעות של ההודעה שיש בה, אלא גם הדיון הזה באלוקי נשמה קשור גם לשאלה, אולי שתי שאלות. שאלה אחת, איפה ממקמים אותה? כלומר, איפה היא נמצאת? מתי אומרים אותה? שהבאנו את הגמרא, יש לכם גם את הדף הראשון? טוב, לא משנה. הדף הראשון, הגמרא שהבאנו, הגמרא בברכות סמך עמוד ב' שאמרה, כי מתאר, כאשר הוא מתעורר, הוא אומר אלוקי נשמה, שמשמע שממקמים אותה בשלב ההתעוררות. כשאדם מתעורר, ישר אומר אלוקי נשמה. אבל מצד שני גם, יש שאלה שהראשונים שאלו אותה, לכאורה יפי כללי ברכות, אז הכלל אומר שברכות ארוכות מתחילות בברוך ומסתיימות בברוך. ולכן השאלה היא על אלוקי נשמה, למה היא לא פותחת בברוך? למה היא עומדת בפני עצמה? היא מסיימת ברוך, אבל למה היא לא פותחת בברוך? שזו שאלה שהראשונים כולם דנו בה. ומתוך הדיון הזה ננסה גם למקם את המשמעות של אלוקי נשמה בהקשר שאנחנו אומרים, למה היא שייכת? לאיפה היא שייכת? אם נמדוד את זה, נראה שאם אני ממקם את אלוקי נשמה כשאדם מתעורר, וכמו שהגמרא בברכות שם הביאה את זה כהתחלה של אלוקי נשמה, ואחרי זה אומר פוקח עיוורים, מתיר אסורים, משמע שזה חלק מברכות השחר, זה הדיון הראשון שדיברנו, האם זה על מנהגו של עולם, או האם זה על דברים שאדם נהנה מהם, הדיון הראשון שדיברנו, 3 השיטות הראשונים. אז לכאורה מתוך הגמרא נשמע שזה חלק מהמבנה של ברכות השחר, וראינו בזה את המחלוקת האחרונים, אם אדם לא ישן, האם אומר אלוקי נשמה, ראינו בזה בסימן בוו, אם אתם זוכרים את השערי תשובה עם הארי, מה שהבאנו, שזה תלוי באמת אם ברכות השחר זה על מנהגו של עולם, או על האחרים, ולכן אומר אלוקי נשמה גם כשלא ישן, או שזה על ההתעוררות שלו,
שזה ההנאה שלו, שזה לפי מה שהוא הביא שם בשם האתרת זקנים. אז יש שאלה איך למקם, האם זה ברכות השבח בחידושו של עולם, או על ההנאה שלו שהאדם עושה. אז כמו שאמרתי, מהגמרא נשמע שזה חלק מברכות השבח, חלק מברכות המנהגו של עולם. אבל זה עונה לגבי מה שאמרנו, למה זה שייך. אבל מה עם השאלה של, כמו שאמרנו, בפועל אנחנו רואים שאנחנו היום, אולי אפילו זה ברוב הנוסחים והדיבורים, נוהגים לומר את אלוקי הנשמה סמוך לאשר יצר. זה באמת לא לפי כולם, אבל עוד מעט נראה את זה. אבל השאלה שהראשונים שואלים, למה היא לא פותחת בברוך? אז זה השיבול להלקת פה מדבר על זה, מביא על זה כמה שיטות ראשונים. תוספות כבר דיברו על זה, תוספות בכמה וכמה מקומות, במסכת ברכות בדף נ"ד, ובעוד כמה וכמה מקומות, בפסחים, תוספות, כן, הראשונים כולם התלבטו על זה, ופה הטור בסימן בסימן ו' מביא שתי דעות. למה זה לא סמוך, וממילא לגבי שאלת המטבע שלה, כן, הטור הביא שתי שיטות, ושיבול להלכת פה בסימן ב' הביא ארבע שיטות. למה לא מברכים? יש פה שתי שיטות עיקריות, שזה מה שמובא בטור. הטור, אם אני קורא אותו, יש אומרים שצריך לומר מיד אחרי אלוקי הנשמה, אחרי אשר יצר. עד ברוך אתה השם המחזיר לשלום את נפגרים מתים. לפי שהיא סמוכה לברכת אשר יצר, ולכך אינה פותחת בברוך. כלומר, הסבר אחד למה היא לא פותחת בברוך, מפני שהיא סמוכה לאשר יצר. ולכן, ברכה הסמוכה לחברתה לא פותחת בברוך. ולכן צריך לפי זה, לא רק זה סיבה למה לא פותחת, אלא צריך לסמוך אותה לאשר יצר. כיוון שצריך, אם יש דין שהיא לא פותחת ברוך פני שהיא סמוכה לחברתה, אז זה דין שצריכים ליישם אותו. צריך לסמוך אותה לזה. זה הסבר אחד שמובא פה, זה מובא פה בשם, לא מובא פה מי זה בעל הדעה הזאת, בפועל הראש כותב את זה, בתשובה. הראש בתשובה כותב את זה, פה הבית יוסף מצטט את תשובת הראש, ובבוקר לא יפסיק בנרקת אשר יצר לאלוקי נשמה, כי היא סמוכה לה, וכן דעת הגאונים, ולכך אינה פותחת בברוך. טוב, עוד מעט נראה שהלשון של הטור, של הבית הראש, דעת הגאונים, אלא אנחנו לא פרט ברוך, זה לא ברור אם זה אותו משפט או לא אותו משפט. האם הגאונים זה מה ש... זה הסיבה שלהם. אבל הוא מסביר שהסיבה שזה סמוך, בגלל שזה... לזה הוא פותח בברוך, כיוון שזה סמוך לאשר יצר. כן, אף על פי שהטור עצמו, בנו של הראש, שואל עליו שמהגמרה לכאורה רואים לא ככה. הרי הגמרה במפורש אמרה, כי מיתר, אומר אלוקי נשמה, לפני שהוא אמר אשר יצר, כשהוא התעורר. אז רואים לכאורה שזה לא סמוך לאשר יצר, זה שאלת הטור על אביב לכאורה, וזה לכן השאלה היא איך הטור יכול לחלוק לאביב, זה דיון שהבח אומר הטור, איך הטור שתמיד הוא מקבל את פסקי אביב, איך הוא יכול לחלוק על. אבל זו שאלה שמתעוררת מיד על הראש עצמו. בדרך כלל הוא לא חולק עליו. בדרך כלל או שהוא יכול שהוא מביא דעות אחרות, אבל הוא בדרך כלל מביא אותו. לחלוק בצורה ישירה, אני לא זוכר שהוא חולק עליו. יכול להיות שהוא פוסק אולי כמו ראשונים אחרים. השיטה השנייה, ויש אומרים, זה השיטה של רבנו תם שמופיע בתוספות בשלוש מקומות בש"ס, שאין צריך לומר מיד אחריה. לא צריך לומר מיד אחרי אשר יצר את אלוקי נשמה. למה? ומה שאינה פותחת בברוך מפני שהיא ברכת הודעה, כמו ברכת הגשמים שאינה פותחת בברוך. וזה הראש. התוספות פה קצת אולי מעריך פה. אליך הסדר. הוא מדבר על הסדר של הבוקר. ברכת אשר יצר אינה סמוכה לנטילת ידיים. הרבה פעמים אומרים, אלוקי נשמה,
המעילה פותחת בברוך שתנה סמוכה לאשר יצר, כגון אם לא בא מנן קווים, דיאדב תיאורות, אין צריך לברכת אשר יצר. הוא שיטתו, לא כמו אבוד רם שהבאנו בשיעור שעבר, שבבוקר אם לא עושה צרכיו, לא אומר אשר יצר, כמו שראינו שיש עוד כמה ראשונים. אז ממילא לא צריך, לא כל בוקר אומר אשר יצר, אז מה, וצריך לומר, הועיל ואין בה אלא הודעה באלמה. הנה פותחת בברוך. כן, זה השיטה, מה שמובא פה. כלומר, אז הוא אומר שברכת הודעה לא צריך לפתוח בברוך. למה ברכת הודעה לא צריך לפתוח בברוך? עוד מעט נראה את זה בשבול להלקת. אבל ברכת הודעה, כמו שהוא מביא מקור לזה, ברכת הגשמים, בן אדם שהייתה בצורת, ואחרי זה ירדו גשמים, אז מברך הודעה לגשמים, ואז מתחילים, מודים אנחנו לך. לא פותח בברוך. כמו מודים דרבונון, שאומרים בתפילה, למרות שאנחנו אומרים את זה בסוף בלי חתימה, אבל מודים אנחנו, מודים דרבונון, לא פותח בברוך. ברכת הודעה, אין לה את הכלל. כלומר, הכלל של ברכות, שברכות ארוכות צריכות לפתוח ולסיים, ברכת הודעה חורגת מהכלל הזה. הכלל הזה נכון בברכת המצוות, בברכת אבל בברכות אחרות, אבל לא בברכת הודעה. למה? הוא לא כותב למה. מה מייחד את ברכת הודעה מברכות אחרות? אבל זה הסברה של רבנו תם. כן, ואז בסוף הראש הטור מביא שלכאורה מוכח כמו השיטה השנייה, ולא כמו השיטה הראשונה, מפני ש... מה שאמרנו, שבגמרא משמע שכשאדם מתעורר, הוא אומר, אלוקי הנשמה, בלי אשר יצר. משמע שזה לא מדין סמוך לאשר יצר, אם כן, אז למה לא? כנראה בגלל הנימוק השני. אבל יש עוד נימוקים אחרים שמובאים פה בשיבול להלקת. יש לכם, כן? בדף הזה. אני לא איזה שיבול להלקת ארוך, אז לא נקרא, אני רק אתפוס את הארבע שיטות שהוא מביא. בהתחלה הוא שואל את השאלה, ואז הוא אומר, ונראה לי לפרש, פירוש, זה פירוש שלישי שלא מופיע בטור, כי עיקר הברכה היא המחזיר לשמות לבגרים מתים. כלומר, עיקר הברכה זה החתימה שלה, זה הברכה. אלא מה אתה אומר? לכאורה זה ברכה ארוכה, וברכה ארוכה צריכה לפתוח ולסיים. אז הוא אומר, לא, מה שפתחנו בה זה לא חלק מהותי מהברכה. ולפי שצריך אדם לברך ברכה זו כשנאור משנתו מיד תכף לתאורתו, העריכו בה כדי שיהיה מתעורר יפה, ויוכל לכוון לבו בברכה. כאילו זה סיבה טכנית. כלומר, אדם מתעורר, הוא עדיין עייף, אז כוונתו לא שלמה, אז כל הפתיחה הזאת, אלוקי נשמה שנתת בי, זה פתיחה כזאת שמטרתה הקדמה כדי שהוא יתעורר. מה? לפי הגמרא, זה הברכה הראשונה. כמובן בהנחה שידיו... נקיות, שהוא יכול להזכיר את שם השם, זה מה שאמרנו. אבל היא הברכה הראשונה, כשאדם מתעורר, פותח את עיניו. אז אומר, בעצם זה, הפתיחה עד הסיום של ברוך את השם, עושה את השם, זה לא חלק מהברכה. זה רק מין פתיחה שרבנן אמרו אותה כדי שהוא יתעורר. זה הסבר מעניין. פירוש שני, שמע אחי מרבי לוי, זה מופיע גם בראשונים האחרים בשם הרייבד. מופיע באבודרם בשם הרייבד. שברכה זו של תאורה סמוכה לברכת השינה, המפיל חבלי שינה על העין, ועל כן אין פותחים לזו בברוך, דאב לה כאין ברכה סמוכה לחברתה. כלומר, היא סמוכה להמפיל. כאילו המפיל שאדם אמר בלילה, שלפי שיטתו, היא, אומרים אותה, היא הברכה שסמוך לשינה, לא לפני קריאת שמה, אלא בסוף קריאת שמה, היא אומרים אותה סמוך לשינה, היא הסיום, וכשאדם מתעורר, האלוקי נשמה זה סמוך להמפיל. השינה לא נחשבת להפסק, ולכן זה סמוך להמפיל. בגמרא זה ככה נשמע, שראה אם זה הנימוק, כמה שהגמרא מביאה לפני שמתחילה כמיתר, אומר אלוקי נשמה, הגמרא מתחילה עוד מהמפיל קודם. זה הגמרא בברכות. כלומר, הסדר היום, הזכרתי את זה בתחילת הדברים, בגמרא לא מתחיל מברכות השחר, אלא מתחיל מהמפיל. פה הגמרא מביאה, הנכנס לישן, אומר משמע ישראל, ואומר הברוך המפיל שנחב לעננאי. ככה פתיחה של הסוגיה. ואחרי זה, ומצטט את כל ברכת המפיל. כי מיתר אומר אלוקי הנשמה. התחלת סדר היום של הגמרא מתחילה מהשינה, ואחרי זה. אבל... באמת זה שאלה, מה פתאום מתחילים מהלילה? רואים מפה שבעצם סדר היום מתחיל מהלילה, לא מתחיל מהבוקר. הטור,
אמרתי שזה הבדל בין הרמב״ם לטור. הרמב״ם באמת התחיל בסדר הזה. הוא התחיל את הברכות, הוא התחיל כמו הגמרא, מהלילה והלך ליום. אבל הטור התחיל מתחילת הבוקר. זה הסדר של הטור. אבל האם זה גם בגמרא פה, זה גם הסברה של הרייבד ורבי לוי, שזה גם פותר את בעיית סמוכה? אפשר, אולי זה ככה הוא מפרש את הגמרא, שאחרי שאמר המפיל, הסמוכה לחברתה זה אלוקי נשמה. כן. כן, כן. אז אמרנו ש... בוודאי שמדברים בסיטואציה שידיו, הוא ניקה את הידיים לפני כן. מה? או שהוא בברור, או שברור לו שידיו לא נגעו, כגון שהוא היה מכוסה בכל, כגון שהוא שם כפפות, כגון ש... כלומר, בסיטואציה שוודאי שאין חשש שידיו עסקניות. של הראש. מה? לא, זה, הראש עצמו תלה את זה בידיו עסקניות, לכן הראש אמר הרשב"א. כן, אז הרשב"א בוודאי שאומר שלא התייחס בכלל לסוגיית ידיו עסקניות, אז מדברים בסיטואציה שאין ידיו עסקניות. הרשב"א אמר שהסברה של נטילת ידיים, הוא דיבר רק עליה, שזה מדין בריאה חדשה, מדין התחדשות. לפי דבריו, מה עם בעיית ידיו עסקניות? אין, למה אין? או בגלל שהוא ניקה אותם, ואפילו במידי דמינה, כי לא צריך נטילת ידיים בשביל זה. אפשר לנקות ידיים באפר, כדי לברך. או שידיו במילא לא עסקניות. או שהוא לא ישן. אבל אין בעיית ידיו עסקניות, ואז אומרת, אלוקי נשמה. ככה לפי הרשב"א. השאלה היא על הראש. שהראש מצד אחד אמר שיש חזקת שידיו עסקניות, ולכן זאת הסיבה לנטילת הידיים. ומצד שני, הראש בעצמו אמר, שבסוגיה משמע שלפני נטילת ידיים הוא גם אומר ברכות אחרות. להפך, הראש אפילו מזה הביא הוכחה מהברייתא שאמרה שלפני נטילת ידיים אומר ברכות, אז הוא אמר משמע מלשון של סדרה מגמרא משמע שיכול לברך כל הברכות קודם נטילת ידיים. זה סעד לדבריו שלא תקנו נטילת ידיים אלא לקריאה שמע ותפילה. מה פירוש? הרי אתה סותר את עצמך. כלומר שהראש אומר ש יש, כלומר בשביל הברכות לא צריך ליטול ידיו, צריך לדאוג שהן יהיו נקיות, אבל לא צריך ליטול ידיים. נטילת ידיים זה בשביל קריאת שמע ותפילה, כך הוא הוכיח. לכן נטילת ידיים מופיע אחרי, אבל ודאי שהראש מסכים שאי אפשר להזכיר את שם השם בברכה כלשהי גם בלי קריאת שמע ותפילה, בלי לדאוג שידיו יהיו נקיות. אז אם יש לו לפי הראש בלל איזה חזקת עסקניות, חזקת לא נקיות, אז בוודאי שצריך לנקות את הידיים, אבל לא צריך ליטול. מי? אין אכילה, מלפי הגמרא לא אומר מודה אני. לפי הגמרא, הדבר הראשון שאדם שפותח את עיניו אומר, זה אלוקי נשמה. אכן, הוודרעם שואל שאלה אחרת על הרייבד, איך אתה אומר שבזה סמוך למפיל? הרי לפעמים אדם אומר המפיל ולפעמים יש לו מצוות עונה והוא צריך לדבר עם אשתו, אז יש הפסקים, אז איך אתה אומר את זה? לכן הוא דוחה את הרייבד, הוא דוחה את זה מסיבה הזאת. אבל אין לך למי צריך לדאוג שלא יהיה שום הפסק בדיבור. הפסק של שינה לפי הבנתו של השיטה הזאת לא נחשב להפסק, אבל הפסק של דיבור זה אסור. למעשה זה לא רק שינה, שינה זה היסח הדעת, זה לא רק שינה. הרי חלק מהפסק זה היסח, חלק משיקולי הפסק בברכות זה היסח הדעת. לפי הבנתו היסח הדעת והשינה לא נחשב להפסק בשביל לפתור את בעיית, בשביל סמוכה לחברתה. טוב, זה שני השיטות שפירושים שלא הופיעו פה. אחרי זה הראש, השביעי הלקט מביא את שתי התירוצים שלנו. את שני התירוצים שהופיעו בטור. אחרי זה יש מפרשים כמה שהיא ברכת הודעה, אבל אמרנו שמה המיוחד בברכת הודעה? התוספות לא הסבירו וגם הראש לא הסבירו. הוא מפרש את זה. יש מפרשים שהם פותחים ברוך לפי שהיא ברכת הודעה. זה מה שהראש, הטור קיבל
ורבנו תם אמר, לכן אבל הוא מסביר, כיוון שזה ברכת תודעה, כמו שנפתח בה בשם ובמלכות דומה. כלומר, לפי הבנתו החילוק בין ברכות תודעה לברכות המצוות, ברכות הנהנים, כל ברכות אחרות, כמה שברכת תודעה היא כבר ממלאת את הפונקציה גם בלי שם ברוך אתה השם, גם בלי השם ומלכות המפורשים, כיוון שאתה מודה, זה נחשב כמו שאתה אומר שם ומלכות. זה המיוחד בברכת תודעה. כלומר, לא שלא צריך, אלא גם בלי שם ומלכות, יש בזה שם ומלכות. ראינו אז סברות כאלה מה זה נקרא שם ומלכות, יש ברשאלה השונים של ברכת אבות, למה לא מוזכר שם מלכות, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, הרי כל ברכה שאין בה שם ומלכות, אז למה לא מוזכר מלכות? אז חלק אמרו בגלל אלוקי אברהם, כל מיני תירוצים כאלה עברו. כן, אז אולי הוא אומר באותו כיוון כזה, שיש כל מיני דברים אחרים שממלאים את הפונקציה של שם ומלכות, אף על פי שפה זה לא רק שם ומלכות, פה זה אפילו לא ברוך. אין פה ברוך, אין פה שם, אין פה מלכות. לפי הבנתו, ככה הוא מסביר את המיוחד בברכת הודעה. הוא מצאו סיוע לדברי מודים דרבנן וכולי. הראש הביא ברכת הגשמים. מצאינו ברכת הודעה אחרת שאין בפתיחה, נאמרת על הגשמים. כן, הוא מעריך בזה הנקודה הזאת. אחרי זה הוא מביא בשם ריד. מה שהטור הביא בתירוץ הראשון, כיוון שהיא סמוכה לאשר יצר, בשם תשובת הראש, הוא מביא זה שגם רבי ישעיהו, זה הפסקי ריד, כותב גם כן, את אותה שיטה. בני אדם שמתחילים במאה ברכות אלוקי הנשמה של ורת רבי, טועים הם. לא מצאינו בשום מקום שיתריד בברכות, בלא פתיחה בברוך. וחרוי להתחיל אשר יצר את אדם, ויש בה ברכה לפניה ולאחריה. ואחר כך אומר אלוקי הנשמה וחותם בה בברוך. ואינו פותח בה ברוך שהיא סמוכה לה. ואחר כך אומר כל הקטנות. כן, זה שיטת הריד. זה ארבעה שיטות. תוספות ריד, כן. רבנו שהיה, זה תוספות ריד. מה? מי זה? פה לא מופיע ריד. רבנו ישעיהו בדרך כלל זה הריד. לא מופיע פה ריד. אני אמרתי שרבנו ישעיהו בפסקיו זה הריד. מה זה מהגמרא? תוספות ריד על הגמרא, כן. טוב, זה לגבי הפתיחה בברוך. אבל מה שאמרתי שיש כאן אבך שאמרנו שהוא שואל על הטור, איך הטור חולק על אביו בלי להזכיר אותו בכלל, וגם הוא מקשה סתירה מהראש עצמו. לכן אומר אבך שמה שהטור כתב, מה שהראש כתב בתשובה, לסמוך את זה לאשר יצר, זה לא מדינה אלא ממידת חסידות. כלומר, מצד האמת גם הראש מסכים שלא צריך לפתוח בברוך, כמו שתוספות אמרו, כיוון שהיא ברכת הודעה. אבל אומר האבך, מצינו שגם ברכות שמצד הדין לא צריך, אבל עדיף לסמוך אותם. זה עדיפות. כמו תפילת הדרך, שלהלוך מצד עיקר הדין לא צריך לפתוח בה בברוך, יהי רצון, אבל המהר"ם מרוטנבורג הוא כתב שעדיף לסמוך אותה לברוך, כדי שזה נותן לי יתר מעלה. אז יש עדיפות. כך הוא מסביר את מה לכן הוא מסביר שמה שהראש כתב לסמוך אותה זה מדין עדיפות, לא מדין עדיפות, אבל לא מצד עיקר הדין, שאם אתה לא עושה את זה, מי שסובר שצריך לסמוך, אם הוא לא סומך זה מקלוקל, הברכה לא טובה, חסר במטבע שלה, אלא הוא סובר שזה עדיפות. ככה הוא סובר, ככה מסביר הבך. כן, אז הבך סובר שגם הראש אמר לסמוך זה מדין מעלה, אבל מצד סמיכות. מה שאני לכן עכשיו רוצה, עד עכשיו זה היה הקדמה, אני רוצה עכשיו להגיע לגרא. כן, הגרא בעצם מסביר את המשמעות של הסמיכות של אלוקי נשמה לברוך, שמופיע בכל הספרות של הגאונים. מה שהראש כתב בתשובה, שאלוקי נשמה סמוכה לאשר יצר, וכן דעת הגאונים. אז מה דעת הגאונים? איזה גאונים אמרו את זה? הגאונים הם אמרו שצריך לסמוך מדין סמוכה לאשר יצר? לא בטוח. הגאונים, לפי הגרא, בפועל, בסדר התפילות שלהם, כך זה מופיע. לא שהם התייחסו לשאלה הזאת.
כן, הם לא יתייחסו לשאלה, לפי הבנתם צריך להסמיך את הלל נשאל המעל אשר יצר, אבל לא מדין סמוכה. לא מצד עיקוב, כמו שאמר הבינו בפשט בראש ובריד, ולא מצד חסידות שהבין המערם, אלא מדין אחר. אז זה נקרא את הביור אגרה. כן, אגרה, בסימן ד', על הנושא של... כן, עכשיו אני רוצה לראות אגרה. זה שני גרעים ארוכים, אולי זה יתפוס לנו את כל השיעור, אז אני לא... בכל אופן, אגרה מתייחס לשתי שאלות. שאלות של מיקום. גם מיקום, אבל שאלות. איפה ממקמים את אלוקי נשמה? כלומר, אחרי אשר יצר, כשאדם קם, או בכלל אפשר אולי סמוך לברכות השבח. אם בן אדם אומר את כל ברכות השחר, מה נותן לסחבי בינה בבית הכנסת, כמו שראינו שיש כאלה שככה שינו את המנהג, אז אולי יגיד אלוקי נשמה בבית הכנסת בכלל, כמו שבגמרא מופיע כרצף אחד כל ברכות השחר. אולי הוא יחלק בין נטילת ידיים אשר יצר, שזה אומר כשהוא נוטל את ידיו ועושה את צרכיו, ואלוקי נשמה, אם אתה סובר שהוא יכול להגיד אותם בבית הכנסת, יגיד, אז איפה הוא עושה את אשר יצר? יש שלוש אפשרויות. או סמוך לאשר יצר, או כשהוא קם, או בבית הכנסת. איפה הוא ממקם את זה? זה שאלה אחת שהגרא דן. שאלה שנייה, איפה הוא ממקמים את ברכת התורה? שזה קשור לברכת התורה שדיברנו. זה לא קשור כרגע לענייננו, אבל זה כן קשור. למבנה של כל הקומפלקס של הברכות שאומרים בבוקר. איפה הוא ממקמים את ברכת התורה? עוד מעט אני אדבר על זה גם כן. אז הגרא, לכן הוא מחלק את זה לשתי מיקומים, אף על פי שהנושאים קשורים אחד לשני. פה בסימן ד' שעוסק בנושא של נטילת ידיים והברכות, הוא מדבר על אשר יצר ואלוקי הנשמה. בסימן מבב, הוא מדבר על ברכת התורה, איפה ממקמים אותה, ונגיע לשם. אז אני קורא עכשיו בגרא שמופיע פה במקור השני פה, בסימן ד'. יש לכם? כן, אז הבאנו אז מה שהאבודרעם אמר, והרמה פסק אותו, שאומרים אשר יצר, גם כשהוא לא עשה את צרכיו. אם מסביר הזה הגרא, למה? אומר הגרא, כשיטת הרשב"א, בסימן קוף צדיק אלת, שכתב, דנשתנה עד שחרית ממלכה וערבית, פני שצקר בריאה חדשה, כמו שכתוב במדרש על פסוק חדשים על קברה אמנותיך, וצריכים להודות לו ולשרתו, ותקנו ככהן לקדש ידיו. ראינו שהראש, הרשב"א אמר את זה בהקשר לנטילת ידיים. אבל אגרא, ולא רק אגרא, ראינו בזה שזה גם אבודרעם בעצם, קראנו את אבודרעם, אמר שלקח את נטילת ידיים גם לאשר יצר. כלומר, כמו שיש צריך להודות על הבריאה החדשה בכל ברכות השבח, זה דייקנו מלשונו של הרשב"א, הרשב"א באופן ישיר דיבר על נטילת ידיים, ואמר שטעם נטילת ידיים זה אדם מתחדש, וכמו שכהן ניגש לעבודה, שיהודי קם בבוקר, בשביל מה הוא קם? לעבודה, יש שיר כזה, אדם קם בבוקר, נכון? ויהודי קם בבוקר, למה הוא קם? לעבודת השם. אז יש עבודת השם בבית המקדש, אבל יש עבודת השם שכל יהודי ויהודי. לכן תקנו נטילת ידיים כמו כהן שמקדש את ידיו לפני שניגש לעבודת המקדש, כך כל יהודי לפני שניגש לעבודת השם נוטל את ידיו. בריאה חדשה, יום חדש. ככה זה מה שמסביר הגרא על פי אבודרעם. ממשיך הגרא את המהלך של הרשב"א ושל אבודרעם גם על אלוקי נשמה. זה לא כתוב שם. וגם תקנו אלוקי נשמה, וזהו על הנשמה, אשר יצר על הגוף. כלומר, הגרא מסביר ששתיהם זה הודעות על ההתחדשות. יש לנו התחדשות על הגוף, זה אשר יצר, ואלוקי נשמה זה ההתחדשות על הנשמה שאדם התחדשה לו. זה שתי המטבעות. הוא מסביר על פי זה את הנוסחה. ולכן נוסחת כל הראשונים אלוקי נשמה תכף אחר אשר יצר. וכן הוא סידור הטור ושולחן ערוך בסימן וב. המשפט הזה של הגרא, הוא זה שמה שהערתי, הוא מסביר את הנוסח של הראשונים. הגרא מסביר למה אלוקי נשמה סמוך לאשר יצר.
זה לכאורה מה שהבאתי עכשיו ארבע שיטות, שהטור הביא בסימן לבב שתי שיטות והבאתי ארבע שיטות. אבל למה לפי הגרא הסמיכות של אשר יצר של אוקיי נשמן אשר יצר לא נובע משיקולי בעיית סמוכה, אלא משיקולים שזה שתי הודעות על אותו דבר. כלומר ההודעות הן על ההתחדשות על פי שיטת הרשב"א. כלומר יכול להיות שמי שלא מסביר ככה כמו הרשב"א שזה משום התחדשות על ברכות השחר, אז הוא לא יסביר כך, אולי זה השיטות האחרות, אבל הגרא על פי זה מסביר את הסמיכות. זה מה שהראש כתב, וכן דעת הגאונים בתשובה שלו. הגאונים שסמכו את אלוקי נשמה לאשר יצר לא רק משיקולי בעיות ברכות של סמוכה לחברתה, אלא משיקולי שתי הודעות, צריך להודות על ההתחדשות, על הגוף ועל הנשמה. זה הפואנטה של, של מה שהגרא רוצה לומר פה. כן, אני הערתי ש הרבה אומרים שהגרא הוא פוסק כמו הראש בשאלה של למה זה לטילת ידיים, בגלל תפילה או בגלל התחדשות, בגלל שהוא פוסק שגם למנחה צריך ליטול את ידיו, כמו שהראש אמר ולא כמו שהרשב"א אמר. אבל פה לכאורה רואים שהגרא הוא לא רק מסביר, אלא הגרא נראה שנוטה לשיטת הרשב"א, ועל פי זה הוא מסביר את נוסחת הגאונים שנראה מהלשון שלו שהוא מקבל אותה. עוד מעט נראה אפילו שהוא דוחה אפילו את הרמה מהשיקול הזה. עכשיו הוא ממשיך. בסדר? הבנו? עכשיו הוא ממשיך. וברכת התורה, פה הוא מתחיל לדבר על ברכת התורה שהוא מעריך בה בסימן מבא, ואני רק אקרא את זה מהר. איפה ממקמים את ברכת התורה? איפה ממקמים אותה? נראה את זה עוד מעט. וברכת התורה, אחר כל ברכות השחר, קודם פרשת התמיד. הוא לא מסביר פה למה. אבל אני מסביר וברכת התורה קודם, עוד מעט אני אסביר למה. וכן סדר הטור ושולחן ערוך, למרות שלא בטוח שהם, אבל זה הסדר שלהם. סימן מבב ממזין ממחת, כלומר סימן מבב עושה בברכת התורה, וסימן ממזין ממחת אחרי זה פרשת התמיד. אלא שהרב שינה הסדר. טוב, אני את החלק האחרון פה, אני מקווה שנספיק אותו, אני מדלג, אני עובר לסימן בוו. רק אני רוצה להסביר, למה חשוב לגרא, מה פתאום הגרא מתעסק פה בברכת התורה? גם למה הוא אומר פה שברכת התורה היא לא באמצע, כמו שאמרנו האשכנזים, רוב סידורי האשכנזים, ברכת התורה מופיעה אחרי אלוקי נשמה, ולפני ברכות השחר שנותן עשר ובנהלה. למה זה? עוד מעט נראה למה זה. אבל הגרא אומר, לפי נוסחת כל הראשונים, לא ככה, אלא ברכת התורה היא בסוף. אבל למה? מה זה קשור לענייננו? אני חושב שהמהלך של הגרא הוא באותו הקשר. כלומר, כיוון שכל העניין הוא להגיד ברכות שנובעות מהתחדשות היום על פי שיטת הרשב"א, לכן שלושת הברכות הראשונות, נטילת ידיים, אשר יצר באלוקי נשמה, הם על ההתחדשות, והם כל ברכות השבח הן מההתחדשות, ולכן צריך לסמוך את כולם ביחד. כלומר, ההתחדשות שמופיעה בגמרא בסמך עמוד ב', שמתחילה מאלוקי נשמה, זה לא רק גם את זה, וגם נטילת ידיים ואשר יצר, כולם ברכות ההתחדשות, התחדשות היום. לכן צריך לומר אותם ביחד. ברכת התורה, שגם כן מברכים אותה פעם ביום, אבל היא אחרי זה, היא לא על התחדשות העולם, היא ברכה שיש לה גדר בפני עצמה. נכון, צריך להגיד אותה פעם בכל בוקר, אבל היא לא קשורה להתחדשות העולם. לכן הוא כותב פה שברכות התורה לא יגיד באמצע, אלא אחרי כל ברכות השחר. למה זה? עכשיו זה נראה, זה מה שהוא כותב בסימן רבב, ופה הוא רק כותב את זה בקיצור. נעבור למקור שמופיע פה הראשון, בסימן בוו. כן, זה מופיע על השולחן אור בסעיף ת', כאשר אני לא הבאתי פה את כל המקורות, אני רואה שאני ממש מספיק הרבה היום, אני לא אספיק את, הלוואי ואני אספיק את זה, אז נראה את כל מה שרציתי, את הברכות האחרות לא, אבל כן, הטור כותב ככה, בסוף סימן מבב, הוא הביא את ברכות התורה, איפה, כמו שאמרתי, דיברנו קודם איפה ממקמים את אלוקי הנשמה,
אמרנו שיש על... אותו דבר יש על איפה ממקמים את ברכת התורה. כתוב צריך להגיד ברכת התורה, אבל איפה ממקמים אותה? באיפה מקום? באיזה מקום? כן, אז יש, יש אולי שלוש אפשרויות. בואו נראה, התור מביא שברוב הסידורים, ברוב המקומות, אחרי שאמרו את כל ברכות השחר, המשיכו וגם אמרו את, לא פרשת העקדה, מה שמופיע אצלנו, אמרו לעולם ידיים בריאה שמיים בסתר וגלוי, אמרו את זה, זה מה שמופיע בתור בסימן לבב, עד שמסיימים המקדש, מה שמופיע שזה ברכת קידוש השם, מקדש שמו ברבים, ואתה השם אלוקינו, מי שאומר את זה, הוא אומר, ואז מתחילים סדר הקורבנות. התור מביא שבסדרי כל הראשונים, שם, אחרי שאמרו, לפני תחילת פרשת הקורבנות, אז אומרים ברכת התורה. אחרי שגם אמרו את כל הפסוקים קודם, אמרו ברכות השחר, אמרו לעולם ידם ירא שמיים, אתה השם אלוקינו וכו' וכו', ואז אמרו ברכת התורה. אני קורא את הטור, ואחרי שכתוב בשביל שבחם לנחם אמר השם, ואחר כך אומרים ברכת התורה, ופרשת הדמית, ומשנת איזו מקומן. ככה היה הסדר שמופיע ברוב הראשונים. זה מופיע פה ברבר ממגאון, מה שהוא כותב פה. לא לגמרי, אבל הוא עוד מעט ומהיר. אז זה מופיע בסידורים מסוימים של הראשונים שככה עשו. כן? זה הסדר שהטור מצטט אותו מסידורים קדמונים, ברוקח, בכל מיני ראשונים אחרים. כותב על זה הטור, והוקשה לי על זה הסדר. לומר פסוק עם קודם ברכת התורה. לטור יש בעיה הלכתית שהזכרנו שחלק הזכרנו את זה אז בשם החינוך שדיברנו על ברכת התורה, שלפי החינוך מי שאומר, לומד תורה לפני ברכת התורה, הוא מבטל עשה. זה לא רק שהוא לא עשה טוב, אלא זה איסור. הוא מבטל עשה, כיוון שהוא, ברכת התורה היא תנאי לפני שאתה לומד. אבל אתה לא, אל תעשה את זה לפני שאתה מברך. ככה הטור מבין. ככה החינוך כתב. אז הטור אומר אותו דבר. והוקשה לי על זה הסדר שאומרים פסוקים קודם ברכת התורה. איזה פסוקים? ברכות השחר אין בהם פסוקים. לא, אני תלת זה אם לא כן שמה. איזה פסוקים? הפסוקים של... מה? לא, לפני הקורבנות. מה שמופיע, אתה לעולם ידיים בריאה שמיים בסתר וגלוי, אתה השם אלוקינו בשמיים וארץ וכולי, מופיע שם פסוקים מצפניה, מכל מיני נביאים. אז איך אומר את הפסוקים האלה לפני ברכת התורה? ולכן אומר הטור, ונהגתי בעצמי מיד אחר ברכת אלוקי נשמה לברך ברכת התורה, ולומר אחריה ברשת ברכת כהנים, ולסדר הברכות ואי רצון לריבון עולמים וכולי. הטור שינה את הסדר. המקור הראשון לשינוי הסדר זה הטור. הוא שינה את הסדר. מה פירוש שינה את הסדר? הוא הביא את ברכת התורה מלפני פרשת התמיד, לאיפה? הוא קידם את זה מאוד קדימה. אחרי אלוקי נשמה. כלומר, הוא אמר על נטילת ידיים, אשר יצר אלוקי נשמה, וברכת התורה, וסדר ברכות. איזה סדר ברכות? ברכות השחר. על עוטל עשר ובינה. הוא מיקם את ברכות התורה באמצע. באמת, למה דווקא באמצע? זה לא ברור. הוא כותב בעצמו שבסידור אברהם המגאון זה לא ככה, לא מופיע ככה. בסידור אברהם המגאון הוא כותב, ראיתי בסידור אברהם המגאון שאחר שכתב שתי זו יקומה לברית את הרבי ישמעאל סידר אותו. אני קורא פה בסימן מבב, אבל בטור זה לא ברור לגמרי. למה הוא מתכוון? מה זה אחרי? אחרי שכתב בכלל, את מה הוא סידר אותו? בכל אופן, באברהם המגאון עצמו הדברים כתובים שאברהם רם הוא עשה, הוא פתר את הבעיה, אולי יש לו גם את הבעיה, הוא פתר את הבעיה של הטור בצורה יותר פשוטה. מה הוא עשה, כן? הוא כותב, אחרי שהוא סידר את כל ברכות השחר, כן, הוא מביא את הכל, את כל הסדר הברכות, מעל נטילת ידיים וכו' וכו'. הוא גם, אגב, אותו גאונים שאמרו שהסמיכו אלוקי נשמה לאשר יצר, הוא אחד מהם, אבל לא לגמרי. כמה שהוא כתב, הוא אמר על נטילת ידיים, אשר יצר, הנותן להסחיבי בינה, אלוקי הנשמה. הנותן להסחיבי בינה, הוא אמר, הוא הסמיך את אלוקי הנשמה לאשר יצא, ונותן להסחיבי בינה. אולי אם נמשיך את המהלך של הראש, של הגרא, שהנותן להסחיבי בינה זה גם מודעה על הבינה, על הנשמה. אז הוא מודה על הגוף אשר יצר, מודה על הבינה שיש לו נותן להסחיבי בינה, ואחרי זה מודה על הנשמה שנפחת בי.
יכול להיות שזה הסברה, אבל היסוד שלו באותו יסוד של להסמיך את אלוקי הנשמה לאשר יצר. אבל הוא כתב את הכל, כל הברכות, ואז הוא אמר את ברכות התורה, ואז את ברכת את הקורבנות, ואחרי זה לעולם ידם יראה שם וסוד וגלוי. באמת, למה הטור קפץ? הוא מסכים שככה אברהם גאון, אבל הטור באמת לא עשה ככה. לפי אברהם גאון, נחנה מכל ברכות השחר סמוכות, כן, את כולם ברצף אחד. הטור כביכול הכניס את ברכת התורה באמצע, בין נטילת הידיים מאשר יצר אלוקי לשמה לברכות השחר. הבעיה שלו הייתה, כמו שאמרנו, בעיה של פסוקים לפני ברכת התורה. עכשיו, הוא אמר את זה אחרי אלוקי נשמה. כלומר, הוא אמר את אלוקי נשמה סמוך לאשר יצר. למה? הרי הטור בעצמו אמר שלא צריך להגיד אלוקי נשמה לאשר יצר. זוכרים? הטור אמר שאלוקי נשמה זה ברכת ההודעה. לא צריכים לסמוך אותה לאשר יצר. מפה, זה חלק מההוכחה שגם הטור אמר שלא צריך, אבל בפועל גם הוא סמך אותה. בגלל אבא שלו, או בגלל המנהג חסידות של מה שהבח אמר. בא הרמה ועשה עוד שלב. אומר הרמה ככה. וכן המנהג, ומברכים מיד ברכת התורה, אחר ברכת אשר יצר קודם אלוקי הנשמה. הגר"א אומר כבר וכן המנהג. המנהג הוא כנראה כבר אחרי הטור. הטור שינה, והרמה כותב, אנחנו כבר ככה נוהגים. מי המשנה? הטור. אנחנו כבר בימינו, שזה כבר כמה מאות שנים אחרי הטור, ככה נוהגים. אבל שונה קצת מהטור. שהטור אמר אחרי אלוקי הנשמה, ואנחנו אומרים ברכות התורה אחרי אשר יצר לפני אלוקי הנשמה. וקוראים אחריה ברכת כהנים, ומשנת אלו דברים, שאלה עם שיעור, משנת אלו דברים. כמו שהזכרתי אז שלמדת ברכות התורה, שיש כאלה שאומרים ברכת התורה ואחריה פרשת התמיד, יש כאלה שאומרים ברכת התורה ואחריה ברכת כהנים משנת אלו דברים, שזה מה שאשכנזים, זה כבר מופיע כבר בתוספות. כן, אבל הטור, אבל הרמה אומר, אנחנו עושים את זה אחרי אשר יצר, למה? אז הוא מסביר את זה עצמו. למה אנחנו עושים אחרי אשר יצר? ומה שאנחנו משנים מסידור רבינו, שכתב ואחרם אחרי כאן לשם, שום אלי דילידית, להסביר עליה, דילו כאן לשם, סמוך לברכת אשר יצר. הוא סובר שסומכים את זה. למה סומכים? בגלל הדין. יש פה שלוש אפשרויות. האם בגלל הדין של סמיכות? האם בגלל הראוי שאמר הבח? האם בגלל הגרא שאמר שזה צריך הודעה גם על הנשמה? ככה הטור ככה עושה. אבל אומר הבח, הרמה, אנא לא נהגים אחי. כמבואר לאל סוף סימן, אנחנו לא נגיד לסמוך את אלוקי הנשמה לאשר יצר. מה פירוש? מתי אנחנו אומרים אלוקי הנשמה? לפי הרמה. זה מה שמסביר הגר"א. אנחנו אומרים אלוקי הנשמה בבית הכנסת בכלל. סמוך לברכות השחר. את כל ברכות השחר אנחנו אומרים בבית הכנסת, וגם את אלוקי הנשמה, שזה חלק מברכות השחר. אנחנו לא מסמיכים. ככה אומר הרמה. כן, וגם הבח כותב שאנחנו גם כך, כל הסידורים שלנו, סידורי האשכנזים, נוהגים כמו הטור. אבל מי ששינה את הטור זה הרמה. עכשיו נקרא את הגר"א, בסימן וו. אז אולי... אין את המסורת של התפילה זה לא כל אחד, לא כל אחד, זה... אנשים עם כתפיים... כמו יכולת שהטור, כמו ש... יש להם כתפיים, יש להם נימוקים, יש להם משקל, יש להם מקורות, הם יכולים לשנות, אבל לא כל אחד. עדיין שיש עניין למסורת, הגר"א בעצם חוזר למסורת, ומסביר את המסורת וחוזר למסורת. אבל הגר"א, אני חושב שהגר"א בעצם מסביר את המסורת, וכן. אבל... יש ודאי משמעות, אתה רואה שיש כל אחד, יש לו משמעות, יש משמעות למבנה, לסדר, למה? מה, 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 מה קודם למה, מה אומרים למה, יש משמעות. כמו שרואים כל סדר ברכות השבח, זה מבנה, כשהוא מתעורר הוא עושה ככה, כשהוא מתרומם הוא עושה ככה, כשהוא מזדקף הוא עושה ככה, כשהוא מוריד את הרגליים על הרצפה הוא אומר, יש סדר, שם זה סדר ממש שלבי ההתעוררות. אבל יש גם סדר של משמעות הלכתית. כמו שהרמה, הרמה אמר שיש בעיה הלכתית, הטור אמר שיש בעיה הלכתית, איך להגיד פסוקים בלי
בלי זה, בלי ברכת התורה. כן, הבית יוסף כבר הביא שם, אחרי שהטור אמר איך אומרים פסוקים לפני ברכת התורה, הבית יוסף אמר שזה מחלוקת ראשונים. יש מחלוקת ראשונים בשאלה הזאת. פה בסימן מבוא הבית יוסף הביא, כתב האגור בשם הארם, מה שצריך לברך ברכת התורה כשהוא משכים, היינו דווקא אם לומד. אבל אם אומר תחנונים, אין צריך לברך. כלומר, הוא מחלק בין אם אמירת הפסוקים היא בגדר תחנונים, ובין אם אמירת הפסוקים היא בגדר לימוד. מי שאומר את זה בגדר תחנונים, הוא אומר תהילים, או שהוא אומר סליחות, שיש שם גם פסוקים, זה לא לימוד, על זה אין בעיה של ברכת התורה קודם. מי שלומד צריך לברך. ובזה הוא עונה בעצם על מה שהבעיה שהטור אמר. הבעיה של הטור הייתה איך אומרים פסוקים לפני ברכת התורה. אומרים את זה בדרך תפילה ולא בדרך תחנונים. ולכן השולחן ערוך כתב בסעיף ת' הוא הביא את המחלוקת הזאת. אומר הטור, השולחן ערוך בסימן ו' סעיף ת' לא יקרא פסוקים קודם ברכת התורה. אף על פי שאומרם קודם תחנונים. זה מה שהטור חשב. הוא הביא את זה גם כן לא רק הטור, יש עוד קדמו לו. הוא מביא גם בבית יוסף בשם הרייבד. הרייבד גם סובר ככה, שגם בדרך תחנונים לא להגיד פסוקים לפני ברכת התורה. זה הדעה שהטור הביא. ויש אומרים שאין לחוש, כיוון שאינו אומרם אלא דרך תחנונים. זה שתי הדעות שהשולחן עורך הביא בסימן מבב סעיף ת'. ונכון לחוש לסברה הראשונה. כך כתב המחבר. אבל איך... מי חשש לסברה הראשונה? הטור. מה הטור עשה בשביל החשש שלו? הקדים את זה אחרי אלוקי הנשמה. הבית יוסף אומר, המחבר לא צריך להקדים את זה אחרי אלוקי הנשמה, אפשר לעשות את זה כמו רב עמרם גאון. לעשות את זה מיד אחרי ברכות השחר, זה מה שהספרדים עושים. נכון? שומרים ברכת התורה אחרי ברכות השחר. אבל לפני הפסוקים. אומר הרמה, אבל המנהג כסברה האחרונה, הרמ"א אומר באופן אמיתי המנהג כסברה אחרונה, כלומר שאם אומרים תחנונים לא חוששים. איך אני יודע שככה המנהג? שהרי בימי הסליחות מתפללים סליחות ואחר כך מברכים על התורה עם סדר שער ברכות. הוכחה, הוכחה מהמנהג שלא חוששים. כיוון שאם החשש הזה היה גמור, אז אי אפשר להגיד סליחות לפני שאומרים ברכת התורה. ובפועל בזמנו של הרמ"א אמרו סליחות לפני ברכת התורה. בימינו יכול להיות שיש כאלה שאומרים ברכת התורה מיד לפני הסליחות, בזמנם אפילו שהיו אומרים סליחות בלילה לפני עלות השחר. אבל וכן בכל יום אומר הרמה נכנסים לבית הכנסת ואומרים כמה פסוקים ותחנונים לפני שמתחילים להתפלל. אומרים פסוקים ותחנונים, מה טוב הוא אדון כל עולם, אולי תהילים, ואחר כך מברכים על התורה. אז רואים משני המנהגים אלה שלא חוששים לדעה הזאת. בכל אופן כותב הרמה, ונהגו לסדר ברכת התורה מיד אחר ברכת אשר יצר. למרות שהוא אומר בפועל המנהג לא ככה, אז מה הבעיה? אז תשאיר את ברכת התורה במקומה הנכון, כמו שהטור כתב, ככה מופיע בכל הסידורים, להגיד זה לפני פרשת התמיד. אבל בכל אופן כותב הרמה, ונהגו, על פי מי נהגו? על פי הטור. אנחנו עכשיו כבר 300 שנה אחרי הטור, כבר נהגו ככה, כבר הציבור נוהג ככה, הטור שינה את כל הסידורים, כך כותב הבח. וכן הוא בסידורים שלנו. הסידורים שלנו כבר לא כמו הסידורים הקדמונים. לכן אומר הרמה, ונהגו לסדר ברכת התורה מיד אחר ברכת אשר יצר. הוא כותב את המנהג שלו. לא אחרי אלוקי הנשמה, אלא אחרי אשר יצר. ואין לשנות. הרמה היה חריף. לא רק שככה נהגו, אלא אין לשנות. אין לשנות את המנהג שהטור שינה. הטור שינה, אבל אין לשנות ממנהג הטור. למרות שכמו שאמר, זה לא לפי הלוכה. לפי הלוכה נסורים שאפשר להגיד פסוקים בלשון תחנוניים, אבל בכל אופן ככה לעשות. כן, ופה הרמה מעריך. פה זה מה שמופיע פה בראשון. אתם נותנים לי עוד זמן קצת? מה? דיברנו עד 3, אז... טוב, אז נראה את הגרא. אבל המנהג
כן, הרמה מתחיל מהמנהג שכסברה אחרונה, כלומר בשאלה של להגיד פסוקים תחנונים לפני ברכת התורה, אומר הרמה ואומר הגרא וכן מנהג הקדמונים. לא, סליחה, זה לא מופיע אצלכם, זה הדיבור השני. ונהגו לסדר. בטור כתב, ובסדרי אשכנזים כתב אחר יהיה רצון ריבון כל העולמים. ועל פי מה שכבתן לדבר, אני מדלג פה קצת, הוא מסביר פה כרגע את המקור של לעולם יהיה אדם ירא שם בסדר בגלוי, מה המשמעות של התפילה הזאת, אני מדלג על זה כרגע. כתב אותו ובוקשה לי על זה הסדר, לומר פסוקים קודם ברכת התורה, ונהגתי בעצמי לברך אחר ברכת אלוקי הנשמה, וכולי. יש לכם, כן? וכתב בדרכי מוישה, והמנהג לברך השחר השלט, ועושים כן על פי הטור. ואף אגב שהוא כתב אחרי אלוקי הנשמה, נוספרה שלא להפסיק בין אשר יצא לאלוקי הנשמה. אבל אני אסביר לה דמותה להפסיק כמו שכתב בגלל סימן ו'. עכשיו מתחיל הגרא לומר את דבריו. אבל ראיתי בכל הספרים, קדמונים ואחרונים, שהנוסחה מימי אבותינו שסידרו לנו לברכות, לברך אחר כל הברכות. קודם פרשת התמיד. כלומר, הגרא אומר, עיינתי בכל הסידורים, גם הראשונים וגם האחרונים, וכולם אמרו לומר את ברכת התורה בסוף, אחר כל הברכות, לפני פרשת התמיד. אמרנו שיש שני מנהגים. האם אחר פרשת אחר כל הברכות, לפני לעולם יהיה אדם, ככה ברברם המגון, רברם המגון אפילו אמר, אחר כל הברכות, ואמר את פרשת התמיד, לפני לעולם יהיה אדם. לא כמו אצלנו שמופיע. אבל אמר את זה, ככה זה מופיע ברברם המגון. אחרי שאומר את כל הברכות, אומר את ברכת התורה, ואז אומר את פרשת התמיד. כן? אומר רגע, ככה זה אצל כולם. בסידור אלא כאן נשמע אחר ברכת אשר יצר מיד. כלומר, כולם בכל הסידורים אומרים את, אשר, את אלוקי נשמה אחר אשר יצר. הרמה אמר שאומרים את אלוקי אחרי אשר יצר, ואיפה את אלוקי נשמה? בבית כנסת, בכלל רחוק. אבל בכל הסידורים רואים שאשר יצר זה שאלוקי נשמה סמוך לאשר יצר. זה בסידורים. למה זה? זה קשור לדיון הראשון שדיברנו, בגלל שיקולי סמיכה לחברתה, בגלל חסידות, או בגלל סברת האגרה. האגרה מסביר את זה על פי שיטתו. וכן כתב רבנו, לא יודע איזה, אולי רבנו יונה, לא יודע איזה ספר זה, בספר העירה, אני חושב זה רבנו יונה. זה אשר יצר סמוך לברכת אלוקי נשמה. וכן כל הפוסקים, היין תוספות, ברכות וכו'. וגם הראש כתב את זה בתשובה, ריש כלל ד', והמשקים ללמוד, יברך נטיל את דיים אשר יצא, ואלוקי הנשמה, וכל זאת ברכת ברכת התורה, וברכת התורה בכלל. כלומר, הראש במפורש בעצמו כתב, להגיד את, את על נטיל את הדיים, אשר יצא, אלוקי הנשמה, כל הסד ברכות, וברכת התורה. אז רואים שא', הוא ממקם את אלוקי הנשמה סמוך לאשר יצר, ב', הוא ממקם את ברכת התורה בסוף. וכן הוא בסידור הרמב״ם, ובכל הספרים והסידורים הראשונים, וכן הוא בעבוד רעם. ומה שהקשה הטורנו לסברתו, לספר עלי כסברה ראשונה, שמה? שלא אומרים פסוקים תחנונים לפני כן. אבל לסברה האחרונה, כלומר, שאפשר להגיד פסוקי תחנונים לפני ברכת התורה, וכמו שהסכים בהגה, שהוא אמר שככה המנהג, אין לחוש. ואף לסברה ראשונה שכן חוששים לחשש שלא להגיד פסוקי תחנונים, עדיין לא מחייב להקפיץ את ברכת התורה אחורה. יאמר הסידור לעולם יאמר קודם הסידור לעולם יהיה אדם. וכן הוא בסידור התפילות של הרמב"ם, כמו שכתב ברש הסדר, נו גם לקרות לעולם וכולי. וגם שהגונים כתבו שאין להפסיק ברכת אשר יצא לאלוקי הנשמה, אלוקי הנשמה מתחיל לסדר ברכות עד הגומל. מה שהגרא אומר פה בעצם, שכמו שאמרנו, כלומר, השאלה של איפה למקם את אלוקי הנשמה ואיפה למקם את ברכת התורה נוגעת, אבל זה בגלל שזה הכל נובע מאותו אחד. הקומפלקס הבסיסי הוא ברכות השחר, כמו שהוא אמר בסימן ד'. המבנה הוא על פי מה שאמר הרשב"א, שצריך להגיד להודות להשם על ההתחדשות. לכן, אם אתה מכניס את ברכת התורה באמצע, א', אין לך הכרח, ב' אתה עושה נתק בין ברכות השבח, בין כל המבנה. לכן המבנה כולו, שבגמרא בברכות ס' עמוד ב' מופיע במפורש מאלוקי נשמה
עד הגומל חיים מטובים, והוספנו עליו גם את נטילת ידיים ואשר יצר על פי הרשב"א, הכל זה מבנה אחד שלם. לכן צריך להגיד את הכל ברצף אחד. לא יודע במה ישראל לא כתוב, אבל נראה שככה לפי הגר"א, כמו שהבית יוסף כנראה ככה עשה, וכמו שהספרדים נוהגים, לא כתוב פה שלפי הגר"א נראה שדעתו נוטה, כמו שהוא גם אומר שככה בכל הסידורים הראשונים והאחרונים, להגיד את ברכת התורה לאחר ברכות השחר. כן, גם הגר"א שם בסימן ד', מה שאמרתי שאני אקרא אותו אחריו, הוא גם משלים את, על פי מה שהוא אמר פה, מה שהוא מסיים שם, זה מה שמופיע פה במקור השני פה, מה שהוא אמר, הרב שינה הסדר, הרב הכוונה זה הרמה, אמנם זה מתחיל מהטור, אבל הרב שינה הסדר בסוף ונועה וכתב ונהגו, הלשון ונהגו, הטור לא כתב ונהגו, הטור כתב ונהגתי, אבל הטור, הרמה כתב ונהגו, אתה מפני שמתחילים בבית הכנסת מאלוקי נשמה, כלומר ששיטת הרמה שאלוקי נשמה אומרים בבית הכנסת בכלל, ואין מברכים בביתו אלא לתינתם אשר יצר, כמו שכתב הטור. כלומר הוא אומר שבבית אומרים רק את, את הברכות ההכרחיות, נטילת ידיים ואשר יצר, ולכן אומר, למה, אז מה, למה הרמה אמר להגיד ברכת התורה סמוך לאשר יצר בבית, ופעמים קוראים פסוקים מתחלונים קודם הלכת לבית הכנסת. כלומר, למה הרמה הצמיד את ברכת התורה לאשר יצר? כיוון שלפעמים אדם, בין שהוא הולך לבית הכנסת, ועד שהוא הולך, בין שהוא הולך מהבית, עד שהוא הולך מגיע לבית הכנסת, הוא אומר פסוקים, ונהגו להחמיר, שלא להגיד פסוקים תחנונים. לכן, זה המניע של הרמה, שהוא כתב בזה גם בין לשנות, להצמיד ברכת התורה לאשר יצר. וזה שאמר בסוף מנהגו, לא יקרא, אבל המנהג ונהגו. לתת את זה הסברה ראשונה, והוא כסברה שנייה בטור. על הסברה ראשונה, שם אתם צריכים לסמוך כמו שכתב הראש. כן, מה שרציתי להגיד פה בזה, כן? כן, שכל המבנה של, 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 של התחלנו בכל נושא של ברכת הנטילת ידיים, מה משמעותה, אבל ראינו במיוחד בסוף העניין של הגר"א, שהמבנה הזה של המשמעות של ברכת שהמשמעות של שמה שהלכו את הרשב"א, המשמעות של הרשב"א של, של התחדשות היום, שזה לא קשור לנטילת ידיים מלבד, זה קשור לכל ברכות השבר, זה קשור לאשר יצר, זה קשור לכל נשמה, וזה קשור לכל הצמדת כל המבנה של הברכות הללו. שיהיה חג שמח, לקבל את התורה, להגדיל תורה, לזכות להתחדשות, של קבלת התורה שמשתדלים כל שנה ושנה, שמחת החג, בעזרת השם שנזכה יחד עם כל ישראל לקבל ולהיכנס בברית חדשה.